פרק מ. ויהי אחר הדברים האלה, חטאו משקה מלך מצרים והאופה לאדוניהם למלך מצרים. ויקצוף פרעו על שני סריסיו, על שר המשקים ועל שר האופים, וייתן אותם במשמר בית שר הטבחים אל בית הסוהר, מקום אשר יוסף אסור שם. ויפקוד שר הטבחים את יוסף איתם, וישרת אותם, ויהיו ימים במשמר. ויחלמו חלום שניהם, איש חלומו בלילה אחד, איש כפתרון חלומו, המשקה והאופה, אשר למלך מצרים, אשר אסורים בבית הסוהר. ויבוא עליהם יוסף בבוקר, ויר אותם והינם זועפים. וישאל את סריסי פרעו, אשר איתו במשמר בית אדוניו לאמור, מדוע פניכם רעים היום? ויאמרו אליו, חלום חלמנו ופותר אין אותו. ויאמר עליהם יוסף, הלא לאלוהים פתרונים, ספרו נא לי. ויספר שר המשקים את חלומו ליוסף, ויאמר לו, בחלומי, והנה גפן לפני, ובגפן שלושה שריגים, והיא כפורחת עלתה ניצה, הפשילו אשקלותיה ענבים. וחוס פרעו בידי, ואקח את הענבים, ואסחט אותם אל כוס פרעו, ואתן את הכוס על כף פרעו. ויאמר לו יוסף, זה פתרונו, שלושת השריגים, שלושת ימים הם. בעוד שלושת ימים, יישא פרעו את ראשך, והשיבך על כניך, ונתת חוס פרעו ובידו, כמשפט הראשון, אשר היית משקהו. כי אם זכרתני איתך, כאשר ייטב לך, ועשית נא עמדי חסד, והזכרתני אל פרעו, והוצאתני מן הבית הזה. כי גונבתי מארץ העברים, וגם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור. וירא שר האופים כי טוב פתר, ויאמר אל יוסף, אף אני בחלומי, והנה שלושה סלי חורי על ראשי, ובסל העליון מכל מאכל פרעו מעשה אופה, והעוף אוכל אותם מן הסל מעל ראשי. ויען יוסף ויאמר, זה פתרונו, שלושת הסלים שלושת ימים הם, בעוד שלושת ימים יישא פרעו את ראשך מעליך, ותלה אותך על עץ, ואכל העוף את בשרך מעליך. ויהי ביום השלישי, יום הולדת את פרעו, ויעש משתה לכל עבדיו, ויישא את ראש שר המשקים, ואת ראש שר האופים בתוך עבדיו. וישב את שר המשקים על משקהו, וייתן הכוס על כף פרעו, ואת שר האופים תלה, כאשר פטר להם יוסף, ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו.